רגע, אתה מראה את זה לבת שלך? אני מעלה את זה ליוטיוב. באמת, ואז את יכולה להסתכל גם. מה אני אסתכל שם? רגע, יש תגיד, לי נגיד לה אתר היי אלכסנדרה. אוקיי. היי אלכסנדרה, How are you? how are you? תענה לך אחרי זה. איזה יופי של ים. צולם בזה שתי חתולים האלה. פיצוצי! נעשה אותך מפורסם ביוטיוב?